שיעורי בית בגרסת ההורים. בלילה מאוחר כשהילדים ישנים, אמא ואבא יושבים מתוחים ועצבנים. יש פרויקט להגיש, אומרת אמא בדאגה, והילד שלנו שכח מהמשימה שאגה. אבא רץ לחפש דבק כמו מספריים, אמא מדפיסת אמונות בצבעים. על השולחן פזורים ניירות ובריסטולים, והם גוזרים ומדביקים כמו גדולים. תיכנסי למחשב, אבא בקושי נושם, עבודה קשה, המורה חושבת שאני קוסם. אמא מקלידה במהירות שלא סיכומים משקפים, הכל צריך לגמור. הם מציירים ומקשתיים בלי הפסקה, כי מחר בבוקר יש הגשה דחוקה. הילד בחדר חולם חלומות מתוקים, בזמן שרול הופכים לאומנים מאומנים. רק שהמורה לא תדע לוחשת אמו, שזה לא הילד שעשה את העבודה. מהנהן אבא והם ממשיכים ליצור הדור ראשון. כי ככה זה כשההורים עושים שיעורי בית במרץ ובכישרון. בבוקר הילד מתעורר נרגש, איזה פרויקט מדהים יש לי להגיש. וההורים ממוטושים על השפה גמורים, אחרי לילה של יצירה גוזירה והכנת דפים. למחרת מגיע ציון מרמורה, רק שמנים מה? כמו בשרה, עבדנו כל הלילה. המורה לא מבינה איך היא מעזה לתת ציון כזה? הם רצים לבית הספר נזמים ונרגשים, את המנהלת לפגוש דורשים. את הפרויקט